טוב, יופי, שלום, אנחנו מתחילים. אז שוב סליחה על האיחור. אני רוצה לדבר היום על שלוש נקודות מהפרשה, שתיים, שלוש, נראה איך נספיק, שנוגעות ישירות בזוגיות, ואני רוצה להתחיל מהסוף, מההפטרה, ומשם בעזרת השם להתקדם קדימה. אנחנו בהפטרות של שבע דלחמתה, ויש לנו פסוק מפורסם מאוד. הנביא מדבר על דבר שאנחנו כבר מגיעים אליו עכשיו, מתחילים את כל הימים של האלול, ראש השנה, ועשרת ימי תשובה. אז הנביא אומר לנו בהמשך ההפטרה שלנו, אנחנו, ההפטרה היא מאוד מאוד קצרה, ובהמשך ההפטרה, מיד בפסוק הבא אחרי ההפטרה שלנו, קראו אדוני בהימצאו, קראו בהיותו קרוב. יש מחלוקת בין רש"י לתרגום יונתן, איך מסבירים את הפסוק הזה. דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב. אז רש"י מביא דברי חז"ל, שמה זה לדרוש את הקדוש ברוך הוא כשהוא קרוב? יש ימים שהקדוש ברוך הוא יותר קרוב לעם ישראל מימים אחרים, שזה עשרת הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. לעומת זאת, התרגום מסרב לקבל את ההסבר הזה, והוא מפקיע את הפסוק מהפשט שלו, הוא מסביר אותו בצורה אחרת, והתרגום אומר, מה זה קראו בהיותו קרוב? הוא אומר שיש מציאות שבה אנחנו צריכים לקרוא לקדוש ברוך הוא, לגרום לו להיות קרוב. במה זה תלוי? זה תלוי בנו. אם אני מבקש את הקדוש ברוך הוא, אז הוא יהיה קרוב. אם אני דורש את הקדוש ברוך הוא, אז הוא ימצא לי. כלומר, זה תלוי מאוד מאוד בי. אז אם רגע ניקח עוד פעם בתמציאות את ההסברים, רש"י הולך לפי ההסבר של חז"ל, שחז"ל באים ואומרים, באמת יש זמנים שהם זמנים מיוחדים, הם זמנים טובים, ולעומת זאת, התרגום יונתן אומר, לא, זה תלוי בעשייה שלך, זה תלוי בך. אני חושב שכל מי שנשוי, אז יודע שיש זמנים שהם זמנים של קרבה, יש זמנים שהם זמנים, גם לפי ההלכה, יש זמנים שהם זמנים של קרבה וזמנים שהם זמנים של ריחוק, אבל גם לא רק בהקשרים האלה, יש זמנים שיותר קל להיות ביחד, הזמנים הם יותר נוחים, המציאות היא יותר נעימה, הזמן הוא יותר טוב. יש זמנים שבאופן טבעי הם יותר לחוצים, הם יותר דחוסים, הם יותר מכבידים. ואז יש איזה פיתוי להגיד, עכשיו זה לא זמן טוב לזוגיות שלי, אני לא מתעסק עם זה, אני מייצר איזושהי הפסקת אש. זה גם סוג של אהבה, הפסקת אש, כן? הגמרא אומרת שיש שלוש סוגים של שלום. שלום נהר, שלום ציפור ושלום קדרה. בואו נתחיל רגע, מה אומר את זה הפוך? שלום קדרה, שלום ציפור ושלום נהר. מפרשים מסבירים כך, שלום קדרה, זה הקדרה עושה שלום בין האש והמים. האש נמצאת מתחת לקדרה והמים בתוך הקדרה. אם הקדרה לא תהיה, המים יחברו את האש והאש תשרוף את המים. אז יש קדרה באמצע, שהיא גורמת בעצם לשני השונאים האלה להמשיך להיות שונאים, אבל הם יכולים לעבוד ביחד. האש לא השתנתה והמים לא השתנו, אבל הם יכולים להמשיך לפעול בצורה דומה. לעומת זאת, יש שלום של שלום ציפור. הציפור היא מקשרת בין שמיים לארץ. השמיים הם בשמיים והארץ היא בארץ, אבל הציפור יכולה להיות גם בשמיים וגם בארץ. וזה השלום שהיא מביאה, החיבור שהיא מביאה בין שמיים לארץ. אבל יש שלום נהר. פה יש כמה הסברים, אני משתמש בהסבר ששמעתי בשם הרב וימר. מה זה שלום נהר? הנהר מורכב מהמון המון טיפות. אבל כשכל הטיפות האלה זורמות יחד, באחדות אחת, אז נוצר פה נהר. אז יש פה אחדות כוללת שהיא שואפת למקום אחד. גם בזוגיות, הזוגיות האופטימלית, הטובה, זה כששנינו רוצים להתאחד וללכת לאותה מטרה, מתוך הרגשת ליכוד ואחדות גמורה. לפעמים זה לא קורה. אז לפעמים יש איזה מצב ביניים כזה. פעם אני מוותר ואני יורד מהשמיים לארץ, פעם אתה מוותר ואתה עולה מהארץ לשמיים, אנחנו נפגשים פעם אצלך, פעם אצלי, פעם אני מוותר, פעם אתה מוותר, ואנחנו נפגשים יחד. ויש פעמים שאוי ואבוי, זה שלום קדרה. כלומר, יש איזה הפסקת אש. בוא, אנחנו לא מסתדרים בשום דבר, אבל בוא לא נוציא את המריבות החוצה, ונגיד שזה בסדר, והעיקר שלא נריב, ונשאר כשני אנשים הפוכים לגמרי שלא מסתדרים ביחד בכלל. אז זה דבר שהוא בעייתי. ובא הנביא ואומר לנו, דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב, אומר תרגום יונתן, אל תסתמך רק על הזמנים שכן, זה יכול לקרות, אלא אתה יכול לפעול לזה. אתה יכול לגרום שהזמן יהיה יותר מתאים. אתה יכול לגרום מציאות
שבה תהיה קרבה יותר גדולה. זה תלוי בך. באופן שבו אתה מתנהל, באופן שבו אתה רוצה ללכת לקראת הדבר הזה, זה מצריך הרבה מודעות לפני הכל. קודם כל, תהיה מודע לזה שצריך לעבוד פה, צריך להשקיע פה עבודה, אבל אתה גם תדע מה המטרה, מה סוף הדרך. וכשיתברר לך מה המטרה ולאן אתה פועל ומה אתה עושה, אז זה יקל עליך מאוד מאוד לעבוד. אני רוצה לחבר את זה לתחילת הפרשה, לשתי הערות בפסוק הראשון של הפרשה, ואם נספיק, נחזור להפטרה לעוד דבר אחד. הפרשה, פרשת ראה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, את הברכה אשר תשמעון אל מצוות אדוני אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. אז אם היינו מתרגמים את זה רגע למילים שלנו, מה זה את הברכה אשר תשמעו? בדרך כלל אנחנו רגילים לחשוב את הברכה, אם תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם, אז תהיה ברכה, ולפי זה הפסוק הבא, והכללה, אם לא תשמעו, כן, אם חלילה לא תשמעו, תהיה כללה. אבל כן, שפתה מאוד מאוד גדולה. רשי מפקיע את הדבר הזה מפשוטו לחלוטין, ונותן לנו הסבר אחר לגמרי. רשי בא ואומר, אני מקריא לכם את רשי, את הברכה על מנת אשר תשמעו. לא אם תשמעו, לא בתנאי שתשמעו, אלא בשביל שתשמעו. מה הכוונה של רשי? אז רמב"ם כותב, למה התורה כשהיא מדברת על גמול, על שכר, היא לא מזכירה אף פעם את עולם הבא. אין בשום מקום בתורה אזכור מפורש של העולם הבא. יש רק של העולם הזה. והרמב"ם עונה תשובה שמורכבת לשני חלקים, ולחלק האחד שלה אומר שהתורה נותנת שכר לא כשכר. כלומר, יש שכר. בואו לא נטעה כמו שהמשנה באבות מזהירה, יש שכר גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. אבל כשאני צריך לפעול, אני צריך לפעול לא בגלל שבעתיד יש שכר, אלא כי זה הנכון, כך ראו לעשות. אם נדמין לעצמנו מציאות חלילה, שבה אם אדם היה עושה את המצוות, הוא היה מקבל עונש, ואם הוא היה עושה עבירות, הוא היה מקבל שכר, בכל זאת אני מצווה לעשות את המצוות, כי זה הדבר הנכון, וזה האמת, וכך ראו לפעול. בא הרמב״ם ואומר, אז אתה יודע למה התורה מדברת על שכר? אני לא צריך לקבל שכר, אני עושה כי צריך לעשות. למה התורה בכל זאת מדברת איתי על שכר? אומר הרמב״ם, התורה מדברת על שכר, מכיוון שהשכר נועד למטרה אחת, לא לתגמל אותך, אלא לאפשר לך. לתת לך כלים לפעול בצורה טובה. והיה אם שמוע תשמעו ונתתים את ארצכם ואיתו יורם מלכוש, זה לא שכר, אלא זה אפשרות לפעול. אני אתן לך יותר כלים, עכשיו יהיה לך אוכל ויהיה לך סבא, ותוכל על ידי זה לעזור לעניים, ותוכל לעבוד את השם בשקט ובנחת, ותוכל להפיץ את דבר השם בעולם, כי כולם יראו שלך יש עושר וברכה וטובה. כלומר, זה כלי עבודה. אומר רש"י אותו דבר פה. המצוות, אני נותן לכם היום ברכה וכללה את הברכה, לא אם תשמעו, אלא על מנת שתוכלו לשמוע את דבר השם. כי ברגע שיש לך שפע, אז אתה יכול לשבת רגוע, אתה לא טרוד, אתה לא רץ, לא אחרי הבנקאי, ולא אחרי הרופאים, ולא אחרי יועץ זוגי, ולא אחרי שום דבר אחר, ואתה מתעסק רק בדברים האמיתיים שבהם אתה צריך להתקדם ולעשות ולפעול. הפירוש הזה ברש"י הוא מאוד מאוד קשה, כי הרי לכאורה הפסוקים הם מקבילים, את הברכה אשר תשמעו, ואת הכללה, והכללה אם לא תשמעו. אבל רש"י חייב פה עכשיו לפרש את שני ההסברים בהסבר אחר. את הברכה אשר תשמעו, אני נותן לכם ברכה על מנת שתשמעו. אי אפשר להסביר את זה, והכללה אם לא תשמעו. אי אפשר לומר שהכללה תבוא בשביל שאתם לא תשמעו. לכן אומר רש"י, יש שינוי בלשון. הפסוק הראשון, את הברכה אשר תשמעו, והכללה אם לא תשמעו. השינוי הזה הוא ראיה לשיטת רש"י, שהברכה היא לא תנאי, אם תעשו טוב תקבלו ברכה. כלומר, יש פה מציאות שבה הקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו, והמציאות הזאת היא, אנחנו צריכים להידבק מדרכיו וללמוד מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא בא ואומר לנו, עם ישראל תקשיבו, אם תתנהגו בסדר, אז אני אשפיע לכם שפע של טובה. אם בעלי יעשה מה שאני רוצה, אני אכין לארוחות מפנקות. אם אשתי תפעל, תנהל את הבית איך שאני רוצה, אז אני אתן לה מה שהיא רוצה. זה בכלל לא עובד ככה. זה לא הדבר בכלל, אלא אתה צריך, או אתה או את, לא משנה, צריכים לתת כמו שקדוש ברוך הוא נותן. לא כגמול על מה שעשית,
אלא מתוך הבנה שעצם הנתינה היא מאפשרת את הצד השני להיות טוב. את הברכה לא אם תשמעו, אלא אשר תשמעו. אשר תשמעו זה אומר, אתם שומעים, אתם מקבלים, אז אתם שומעים. כלומר, דווקא אם אני עסוק בלהשפיע טוב ולתת טוב, זה עצמו גורם מייצר את המצב שאתה תעשה טוב. כלומר, בזוגיות, אם אני נמשיל את זה לזוגיות, את הזוגיות לכאורה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, לזוגיות הפרטית שלנו, אתה לא צריך לחכות שהצד השני יהיה בסדר ויגיע לו בשביל שתיתן לו. אלא הפוך בדיוק, כמה שתיתן יותר, אז בסוף הצד השני ייתן גם לך את מה שאתה מחפש ומצפה לו. אני אקח את זה אולי לעולם אחר, ואני חושב ששם אנחנו, לכולנו יותר קל להסכים. הילדים שלנו, אנחנו בדרך כלל לא מתנים את נתינת הדברים שלנו אליהם בהתנהגות שלהם. אני מיד אסייג את זה, אבל בגדול, אני, את הדברים הכי חשובים לילד שלי, כן? אוכל, בגדים, בית חם, אבל יותר מזה, חום, באהבה ואכפתיות, אני לא מתנה בהתנהגות חיובית. בית שבו אומרים לילד, מחר לא תקבל ארוחת צהריים, כי לא התנהגת יפה. או תדע לך, השבוע אבא לא אוהב אותך, כי הצמנת אותו. זה בית שהוא יוביל להרס. זה צורת חינוך שהיא לא תצליח. ילד צריך לדעת שמה שהוא לא יעשה, אנחנו את הדבר הכי יקר ניתן לו, אנחנו את הלב שלנו ניתן לו. אנחנו אוהבים אותו, הוא חשוב לנו, הוא אכפת לנו ממנו. מעבר לזה, חגורת הביטחון שלו, בית, אוכל, בגדים, כל הדברים הבסיסיים שהוא צריך, הוא יקבל תמיד בכל תנאי. עכשיו נכון, יכול להיות מאוד שהילד שלי נורא נורא רוצה איזה קורס שעולה 3,000 שקל, זה קורס לא חיוני בכלל. ואז אני יכול לומר, אתה יודע מה, אתה, אם בחודשיים הבאים, אם בשנה הקרובה, אתה א', ב', ג', כל אחד לפי עניינו, אז אתה מראה יחס טוב מצדך, אנחנו גם ניתן לך מצדנו. אני לא בטוח שהתנאיות האלה הן תמיד טובות, אבל זה דבר שהוא מתקבל, כי זה אומר כך, בכל מקרה אנחנו אוהבים אותך, ובכל מקרה אתה תקבל את מה שאתה צריך. יש דברים שהם עובר, שקצת קשה לנו לתת אותם, אם אתה תעשה מאמץ מעבר, אנחנו גם נעשה מאמץ מעבר. אבל האמת היא שההתנהגות הכי נכונה היא כמו שהקדוש ברוך הוא מצייר את זה. אני נותן לכם, ואני מודע לזה שכמה שאני נותן לכם יותר, זה יהיה כלי בשבילכם לפעול נכון יותר בדרך שלי. וכך גם אנחנו אומרים בתוך הזוגיות. אני לא מצפה שבת הזוג שלי תתנהג יפה, ואז אני ארעיף עליה שפע וטובה ואהבה, ממש לא. אלא התפקיד שלי הוא לתת את הצד שלי במקסימום, ולדעת שדווקא מתוך זה שאני מעניק ואני נותן, ולא מחכה שהצד השני ייתן ומה יקרה ואיך הוא מתנהג ומה הוא עושה, לא. זה לא העסק שלי בכלל. אני נותן, אני משפיע, ממילא הדברים האלה חוזרים אליי בצורה טובה. זו הערה אחת בפסוק. אני רוצה להוסיף הערה שנייה, שאמרנו אותה כבר בעבר, אני מאוד אוהב אותה, אני מבקש סליחה מראש מכל היקים שכבר מכירים אותה, שיסלחו לי, אבל אני רוצה בכל זאת לומר אותה שוב. יש מציאות שנמצאת בפרשה שהיא קצת מוזרה. התורה אומרת לעם ישראל להיכנס ולתת את הברכה ואת הכללה על הר גריזים והערבה. ואם תשימו לב, אז יש, אולי נתחיל, יש גמרא בסוטה. והגמרא אומרת שיש מחלוקת גדולה מה זה הר גריזים והערבה. שיטה אחת בתנאים אומרת שכשאתם נכנסים לארץ ישראל, תקימו לכם שתי תלוליות אפר. לתלולית אחת תקראו הר גריזים, לתלולית השנייה תקראו הרבל, ושם תעשו את טקס הברכה והכללה. למה? כי כשנכנסים לארץ, נכנסים מול יריחו. הר גריזים והרבל נמצאים במרחק של בערך 50 קילומטרים בקו אוויר. זה לא הגיוני שאתם תלכו עכשיו עד שם, אלא יש פשוט שני מקומות, אתם תיתנו להם את הכינויים הר גריזים והרבל, ושם תעשו את טקס הברית עם הקדוש ברוך הוא. אבל השיטה השנייה בתנאים, וכך אנחנו גם מכירים אותה להלכה, ולכן אני אומר, כי הרמב"ם כותב שכך באמת עשו, זה שעם ישראל הגיעו ליריחו, תדמיינו רגע את האירוע מפני תושבי יריחו, כן, הירדן נקרא, נד מים ענק מתיימר, מתרומם לגובה, לפי הגמרא, אחת השיטות, של 12 קילומטר, עומד להטביע את כל יריחו, 600 אלף גברים ועוד 600 אלף נשים, ועוד כמה מיליונים של ילדים, ועוד כמה עשרות מיליונים של צאן ובקר, נוחתים להם מול החומה,
ופתאום כולם נעלמים. איפה הם? הם עכשיו הולכים, באותו יום, הם צריכים להספיק לחצות את הירדן, לעלות להר גריזים והריבל, לעשות שם את טקס הברית, לכתוב שם את כל התורה, להקריב קורבנות, ולחזור לפני השקיעה ליריחו. אז כל הציבור הזה בדרך נס נעלם מבת אחת, ואחרי כמה שעות פוף, חוזר ונוחת מול יריחו. פשוט פחד אלוקים, לא יודע איך אנשי יריחו לא יצאו מדעתם. אבל למה התורה כל כך מדגישה חסר ערים? אפשר לקחת שני ערים יותר קרובים, לא צריך דווקא להר גריזים והריבן. וגם התורה מפרטת באופן מאוד מאוד בולט, אלוהמה בעבר הירדן, אחרי, דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני יושב בערבה, מול הגלגל, אצל אלינו המורה, עוד סימן ועוד סימן ועוד סימן ועוד סימן, תגיע דווקא לערים הספציפיים הללו. מה כל כך חשוב בנקודה הספציפית של הערים? אז הרש"ר הירש אומר רעיון מקסים, לכן אמרתי היקים, כי בטוח מכירים את הרש"ר הזה, רש"ר מקסים, והוא אומר ככה, הר גריזים והר עיבל אלה שני ערים, כשהר עיבל הוא טיפה יותר גבוה מהר גריזים. שניהם נמצאים באותו אזור גיאוגרפי, באותו תחום אקלימי. אבל יש תופעה מדהימה. הר גריזים הוא הר ירוק, והר עיבל הוא הר צחיח. מה גורם להבדל הזה? אז האמת היא, שמה שגורם להבדל הזה, זה תופעה טבעית שנקראת צל הגשם. אבל הרש"ר הירש מתייחס לתכונה אחרת של הערים, ובאמת מי שמגיע בפעם הראשונה, זה מה שבולט לו מול העיניים. הר עיבל הוא הר גבוה מאוד, והוא מתרומם למעלה בצורה מאוד מאוד חריפה, הוא עולה בצורה מאוד מאוד חדה. לכן כשהגשמים יורדים עליו, הם מחליקים בהר, הם לא נספגים בקרקע, ומלא ההר נשאר צחיח. לעומתו הר עיבל הוא הר מתון, הוא עולה בהדרגה, הגשמים שיורדים מספיקים לחלחל בתוך האדמה, ואז ההר כולו הוא הר ירוק. והקדוש ברוך הוא לוקח את עם ישראל להר גריזים והר עיבל ואומר, תקשיבו, אני עומד להוריד עליכם שפע. אני עומד להוריד עליכם גשם. האם הגשם הזה ייקלט ויפריח אתכם ויצמיח אתכם או לא, זה תלוי רק בכם. מי שיהיה כמו הר עיבל, גאוותן ושחצן ויתעלם מכולם, אז תרד ברכה, היא תחליק ממנו ולא תחלחל לתוכו. ולעומת זאת, מי שיהיה יותר מתון ושפל וענוותן, הוא יפגוש את הברכה הזאת, והיא תפריח אותו ותחיה אותו. זה לקח שהוא ודאי נכון לכל אדם, אבל חז"ל אומרים על הפסוק, מה שלמה המלך אומר, מהשם אישה לאיש. כן, הקדוש ברוך הוא נותן מתנה לאיש את אשתו, ומתנה לאישה את בעלה. אדם שהוא גאוותן, והוא מניח שהוא היחיד שצודק ויודע, אז בן בת הזוג שלו מיותרים לחלוטין. בעצם הוא עושה להם טובה שהוא מתחתן איתם. אבל הוא לא זקוק להם. טכנית צריכים ילדים, בסדר. אבל הוא עצמו, כלפי עצמו, הוא לא זקוק. אז אולי הוא זקוק לסוג של עוזר שיביא קניות מהשוק, או עוזרת שתבשל, אבל הוא, באישיות שלו הוא בסדר גמור. ולכן כל פעם שיש איזה חיכוך, אז הוא נורא כועס ולא מסכים ולא מסתדר, כי זה פוגע באישיות שלו. לעומת זאת, אם אדם הוא ענוותן, הוא קצת יותר שפל, והוא מבין שהוא לא מכיל את הכל, והוא לא יודע הכל, אז יש יותר מקום גם כן לתקן את עצמי. והקדוש ברוך הוא נתן לי מתנה, איך לתקן את עצמי. יש לי מפגש עם בן הזוג שלי, בת הזוג שלי, ודווקא מתוך השינויים וההבדלים והחיכוכים, אני לומד דברים. אני לומד על נקודות לא כל כך מושלמות אצלי. אני לומד לקבל דברים חיוביים שלא הכרתי מהשני, ואני הולך ואני נבנה. המתנה הזאת, היא יכולה להיקלט בתוך האדם, להיספג אצלו, ולהצמיח אותו, להפריח אותו. בדיוק כמו שאר גריזים, הוא פורח והוא מצליח. לעומת זאת, אדם יכול להיות כל כך גאוותן ושחצן, שאשתו או בעלה רק מפריעים לו בחיים. והם כל הזמן רק לא מאפשרים לו להתנהל כמו שהוא אוהב והוא רוצה. וזה נורא נורא מרגיז אותו. במקום להבין איזו הזמנה לתיקון או להתקדמות, הוא כל הזמן קולט שמפריעים לו ולא נותנים לו ולא מאפשרים לו, ואז הוא נשאר צחיח. ואז הוא אף פעם לא פורח, הוא אף פעם לא מתקדם. ואנשים מרגישים את זה. אז הם טוענים, כן, זה בגללה, זה בגללו. במקום להבין שזה בגללך. כי הקדוש ברוך הוא נתן לך מתנה, הוא השפיע עליך שפע. הוא חיתן אותך. זה הגשם שלך, זה מה שצריך לגדל אותך. וכל חיכוך וכל הבדל וכל שינוי
הוא אפשרות לצמיחה, הוא אפשרות לגדילה. אבל בתנאי שאתה בא קצת עם הנבא, ואתה מבין, כן, אני צריך להשתנות, אני צריך להתקדם, אני צריך להתפתח, אז איזה מזל שעומד פה מישהו מולי, עומדת פה מישהו מולי, שמאפשרים לי את ההתקדמות הזאת ואת הצמיחה הזאת. אבל זה כבר תלוי בי, כמה אני פתוח לשינוי הזה ולהתקדמות הזאת. זה בעצם מה שהרש"ר הירש אומר לנו על הפרשה, זה המפתח שלנו להבנה פה של כל העניין. אז בעזרת השם, שנזכה להתמלא באמת ברוח של ענווה וברוח של קבלה, ומתוך זה לצמוח ולהצליח ולגדול, כל טוב בינתיים, ולהתראות, לילה טוב. אמרו לי להשאיר זמן לשאלות וטענות, אז מי שרוצה מוזמן. כבר מי זה דוב ומי זה... המנהלת פה שואלת... מי זה דוב? אם דוב יכול להגיד רק שם משפחה, היא רוצה לשלוח פרסים למשפחות המצטיינות. וגם נתנאל צדוק. אז רגע, אז משפחת צדוק, נתנאל צדוק ודוב. אם אפשר גם לפתוח את המיקרופון ולתת שם מלא ומספרי טלפון. נראה לי הרדמתי אותם. טוב, אז אנחנו נרדמו. נרדמו. אז אם לאחרים יש הערות או בקשות, אז בשמחה. 100%. אז כל טוב בינתיים, בשורות טובות ולהתראות. משפחת נביס פה. כן, דוב. אז זכיתי. 18 אנשים. היה להם... כן, זהו, זה היה, והאמת שנראה לי שהדוב הזה זה נפתלי, אנחנו פשוט, אני בהדסה עם נחום והוא בבית. הדסה, למה בהדסה? התאשפזנו עוד פעם, יש כל מיני עניינים. אבל יהיה בסדר, בעזרת השם. אז נראה לי שדוב זה דוב שלנו, שהוא נכנס לזה על שם דובי, פשוט הילד. אז דרישת שלום חמה לשניכם, בעזרת השם. אני, אם יש הקלטה של הזום שלכם, אני אשמח לקבל, אני לצערי... יש. אבל איך אני יכולה לשלוח לך? תגידי לנפתלי שלא יתעצל וישלח למייל שלי. ואם אין לו, אז אני אשלח לו. אוקיי, בסדר גמור. מאחוז. בשורות טובות, רפואה שלמה וכל טוב בעזרת. תודה, תודה עליי וטוב. אם משפחת צדוק רוצה להזדהות, או שהם כבר לא נמצאים. טוב. רק סגרנו את ההקלטה? כן. יש. אנשים מאוד שמחים מההקלטה.